יציאת בחורי ישיבות לסין ולשנגחאי. בחורי ישיבות? הרב, ובפעולותיו של הרב הרצוג בזמן השואה. Good job, הודיה! You can do it! הוא אומר ש400 רבנים הלכו לבית הלבן בזמן השואה, והוא ברח מהבית הלבן, קיבל אותו איזה סקרטרי. שהוא ברח. יצא, הוא לא רצה לפגוש אותם. נכון. כלב. כלומר שהם לא השפיעו, הם לא חזקים מדי, נכון? כן. או שהם לא השפיעו. והרב הרצוג דיבר איתו, אבל 20 דקות. שהוא אמר לו שהוא כמו קורש, שההיסטוריה גלגלה אותו שהוא יציל את היהודים כמו שקורש. הוא לא יציל, והם, והעם היהודי לא... הייתה לו זכות. הם לא הגיבו מספיק. לא, אומרים שאם היה לרב הרצוג אחרי השואה עוד 100,000 דולר, היה מציל אלפי ילדים ממנזרים בפולין שבזמן השואה שמו אותם. הם היום...